תגיד לי, אני יפה? אתה צריך להסתפר. אתה צריך להסתפר, יא גבי אמרני. טוב, אנחנו נמצאים בצומת אחיהוד, נוסעים בחזרה נראה להם שהווייז לא עובד. בסדר. נוסעים בחזרה לאיך קוראים לו? לתל אביב, רעננה. הווייז לא עובד. אנחנו מחכים להפצצה. ביום של הפצצה. זהו, אני יודע. אין לנו אוטו עם גג נפתח. תפתח את הגג? לפתוח את הגג? run away, run away, run away. לא הופך לי. פתח לי את החלום. פתח לי, פתח לי. שנייה. שלום. כמה עולה תאנים? 25? בוא, סע, יאללה. ביי, בסופר זה יותר זול. טוב. יאללה. טוב, אז שיהיה לכם שבת שלום. שבת שלום ומבורך. זה הכל. נמשיך אחר כך.